יופי. אז בוקר טוב, אנחנו עם ניצה, כן, בוקר טוב בגינון לכולם. טיפולי, כן, ואנחנו ממשיכים את המפגשים שלנו המקוונים. תודה לניצה, וניצה, נכון. הבמה שלך. יפה, יופי. אז קודם כל, אני מוכרחה להגיד לכם שאני כל פעם לקראת המפגש מאוד נרגשת, מאוד מנסה להתאים לכם את הנושאים שאני מביאה, ואני משתדלת לספר לכולם מה אני עושה, וביום ראשון בערב ביקשו ממני, אלה שכמוני, הם גם עוסקים בגינון טיפולי, לשמוע איך עושים זום בכלל, שהוא גם טיפולי, שהוא לא רק אינפורמציה, ואיך עוד עושים את זה לאנשים עם מגבלות ראייה למיניהם. אז שתדעו לכם שאני מספרת עליכם, ואתם נותנים לי הרבה מאוד כוח, גם להניע הלאה עוד עזרה לעוד אנשים שזקוקים. אז זה ככה, ועל זה אני מודה לכם, מאוד. אז זה ככה פתיח כללי. בשבוע שעבר דיברנו על בצלים ופקעות למאכל, שגם הם ראינו שהטבע לא עוצר, והם אפילו בלי שאנחנו מטפלים בהם יכולים להתעורר ולצמוח. ו... והצעתי מי שרוצה בעצמו לגדל תפוחי אדמה, או בטטה, או בצל ירוק, או שום, אותו דבר אפשר לעשות בהחלט בנושא הזה. כמובן שהכל תלוי גם כמה סבלנות יש לנו, וכמה אנחנו מוכנים להעיז ולעשות משהו. כפי שאמרתי קודם גם ללימור, הגינון הטיפולי, מה שמיוחד בו, זה לא רק הרצאות של לדעת, אלא הוא מזמין לעשות דברים, ולחוות איזה שהן תוצאות שאנחנו עושים, וזה עוד מתחזק עוד יותר בתקופה הזאת שלנו, שיש איזו תחושה קצת של חוסר אונים, שאין מה לעשות, ואנחנו כן יכולים לעשות. ולא רק שאנחנו יכולים לעשות, אלא הרבה פעמים מה שאנחנו עושים, יכול גם, אנחנו יכולים לחוות תוצאות. כי אם אנחנו נטמון בצל, אז יהיה לנו, נראה שמבצבצים עלים ירוקים, ונוכל אפילו, אם זה בצל למאכל, לקצות קצת, להוסיף לסלט, לעשות איזה מטבל גבינה עם העלים של הבצל שלנו, וזה די מיידי. לעומת תפוח אדמה ובטטה, שאולי העלים הירקרקים יהיו לנו מיידי, אבל שיהיה לנו יבול של תפוחי אדמה, צריך לחכות כ3 חודשים. בדרך כלל זה הזמן שאנחנו טומנים, כדי שיהיה לנו לקראת הפסח, לאכול תפוחי אדמה כשרים לפסח, למשל. אז הנה זה חלק מן הדברים שאנחנו מעודדים, זה גם להעיז לעשות. וכל אחד יבדוק בעצמו עד כמה הוא באמת, יש לו את הביטחון לנסות לקחת איזשהו כאילו סיכון, כי הרי מה יכול להיות? מקסימום לא יצליח לנו. אבל ככל שאנחנו נצליח במשהו שאנחנו עושים, זה מחזק בצורה מעצימה ממש, הרגשה של סיפוק, של גאווה, שאפשר לשתף גם עם האחרים, ואז זה בהחלט מעודד לעשות עוד ועוד. אז אני עדיין מזמינה אתכם, כל אחד מהדברים שאנחנו פה מדברים עליהם, זה יהיה בלתי אפשרי תוך כדי ההרצאה, גם לשתול וגם לחתוך, וגם לא, כל מה שאני אמליץ כאן. היתרון שלכם שאפשר לקבל גם את המצגת הזאת, ההרצאה הזאת מוקלטת, ואני משתדלת להעביר לכם גם בוורד את החומר הכתוב, וכל מי שמתעניין
אני ממליצה לנסות משהו מהדברים שמדברים אליכם יותר, לנסות, וגם אולי להזמין בני משפחה אחרים להיות איתכם. אני יודעת שילדים ונכדים נהנים גם מאותן פעילויות, אז אפשר לעשות את זה במשפחה בחברותה. אז זה ככה הקדמה עקרונית שמזמינה אתכם, ואתם מהחבר'ה הקבועים שלנו, אתם יכולים לשמוע שאכן זה אפשרי ושזה מספק מאוד. אז זאת ההקדמה, אני רואה את החיוך של סוריה, סימן שהיא מאמינה לי. אז אנחנו ממשיכים בנושא של פצלים ופקעות, אבל מתייחסים הפעם לפרחים, לפרחי בר ופרחי נוי. סליחה. כן. ניצה, כן. בבקשה, תוכלי להגיד כמה מילים על גידול שום, ממש בקצרה. תכף אנחנו נדבר גם על זה, וזה אותו עיקרון, שום תכף אנחנו נדבר על זה. טוב, יופי. אבל באופן כללי, יש לנו גם פרחי בר, שעכשיו בעונה הזאת מתעוררים. יש להם בצל כאלה שיש להם בצל או פקעת. למשל החצב, שכבר סיים את הפריחה שלו, אצלי כבר יש, אני יכולה לאסוף גם זרעים שלו. החבצלת, חבצלת החוף, עכשיו פורחת, אפילו שעדיין זה רק גשם ראשון היה השבוע, או שני, כי ירד כבר גם לפני 3 שבועות ירד קצת גשם, אבל הם מתעוררים בהתאם לסנסורים שיש להם בתוכם, לשינוי אורך היום, יש שינויים במצב האור, קצת שינויים בטמפרטורה, והם לא מחכים דווקא לגשם כדי להתעורר, וכמובן שהגשם עוזר להם למלא את המאגר של הבצל או הפקעת גם לשנים הבאות. אבל הפריחה, ההתעוררות והפריחה היא נעשית בגלל העונה. אז זה ככה מאוד מעניין, ואפשר לראות, יש עכשיו בנובמבר, יש עוד כמה שפורחים עכשיו בעלי בצל ופקעת. אם מישהו שמע על החלמונית, שעכשיו מתחילה לפרוח, גם סיטבנית וקרקום, שעכשיו מתחילים את הפריחה שלהם, אז יש עוד פרחים בעלי בצל ופקעת, שהם מתעוררים עכשיו עם הגשמים הראשוניים וגם הלאה. אז בעצם יש לנו לדעת מהי, כשאמרנו של הצמחים האלה, יש דרך לדעת מהי העונה המתאימה להם, ומתי כדאי להם לנוח ולהיעלם מעל פני האדמה, ומתי כדאי להם להתעורר ולצמוח. כי בעצם, למרות שהם נחשבים רב-שנתיים, חלק גדול מן הזמן הם בתרדמה. אנחנו לא רואים אותם. אני יודעת שאילן בדרך כלל מספר שאם הוא שותל בגינה בצל או פקעת, ורוצה שהגינה תישאר ירוקה ויפה, צריך לשים איזשהו סימן כשהוא שותל משהו אחר, שהוא לא יפגע בבצל שמסתתר מתחת לפני האדמה, כי לא רואים אותו כשהוא לא עולה למעלה. אז גם זה אחד הדברים שאנחנו נדבר עליהם, איך אנחנו משאירים לנו רמזים שלא נפגע במה שמחכה לנו בתוך האדמה, ויכול להפתיע אותנו בעונה המתאימה לו. אז רגע אחד, אני צריכה לעבור סליחה, מה קרה לי כאן? ברח לי רגע. רגע אחד. ברח לי פתאום, אני רוצה ככה לגלגל. הנה. אז אני חוזרת דווקא להתחלה, שאמרתי שהתעורר לי בצל בסלסלה. דיברנו על זה קודם.
אפילו ללא גשם וללא מים, הבצל מתחיל להצמיח איזה עלי ירוק, תפוח אדמה והבטטה מתעוררים. אני אומרת, בלי שעון, בלי לוח שנה, הם קולטים לבד את השינויים, מחשבים לעצמם את הזמן, ויש להם כבר מאגר מזון שמוכן להם מבעוד מועד. אני צוחקת עכשיו, הנה, אני יכולה להגיד לכם בעניין הזה, גם אנחנו מכינים לנו בממד שיהיה לנו מוכן מבעוד מועד, שלא נצטרך מים, דברים שאנחנו צריכים, אולי משהו לאכול שיכול להחזיק מעמד יותר זמן, כמו חטיפים, כמו דברים שיכולים לחכות לנו, והנה, כשאנחנו צריכים, יש לנו מזון, אנרגיה וכל צרכנו לזמן המתאים. אז תראו כמה צמחים יכולים גם הם לדאוג לעצמם. שמתי פה בשקף שתי תמונות, תמונה של תפוח אדמה, שהוא פקעת כזאת בכף היד, ורואים בצדדים שלו את הניצנים, שמעידים שאם אנחנו נטמון אותו באדמה, בהחלט יצמח לנו ונוכל לגדל תפוחי אדמה. התמונה השנייה היא חתך של בצל סגול, שמראה שהשורש הוא למטה בקצה, והעלים שהם עבים מאוד, שהם מאגר מזון בעלים לעומת פקעת, עוטפים אותו מסביב, והצמיחה תהיה מהמרכז כלפי מעלה. לעומת תפוח אדמה, שאמרנו שזה גבעול ולא עלים, יכול לצמוח כמו בכל צמח, עלה מימין, עלה משמאל, עלה מלפנים, עלה מאחור. ככה הוא מתקדם לו וצומח, ולכן זה גבעול, פקעת היא גבעול ולא בצל. ובצל בעצם זה עלים שהם מעובים, וגם הם מאגר מזון. גם הפקעת היא מאגר מזון וגם הבצל. והשום, בעצם כל שן שום, היא בעצם עלה מעוגל כזה, מחסן, כמו שקית, וגם שם הצמיחה היא כלפי מעלה. רגע, הנה. אז לצמחים יש מד זמן. הבצל, יש בו, הגירה וההתאבות היא בעלים. ויש סוגים שונים של בצל ושום, ויש גם פרחי בר שהם בעלי בצל, כבר דיברתי על זה קודם. נסגור את הדלת כי אני שומעת שמצלצלים. הנה. זהו, אני איתכם. אז באמת אמרנו שהם הראשונים להתעורר עם החצב והחבצלת, וכי הם קולטים באמת את שינויים מן האדמה, והניצן שבמרכז הבצל מתחיל להתרומם, ואיפה שיוצאים ממנו השורשים, זה החלק היבש למטה, שמי שמכיר בבצל הגינה, בצל המאכל שלנו, מרגישים שיש חלק קשה, שטוח יותר למטה, קוראים לו עוגית הבצל, הוא קצת עגול, כאילו עוגייה, וממנו כלפי מטה יצאו השורשים, ומה שמחודד כלפי מעלה, ממנו יצאו העלים. אז זה מראה לנו באיזה כיוון לשתול. ולמרות שעדיין לא יורד גשם, או יורד מעט מאוד, הבצל מזין את תחילת הצמיחה והפריחה. ושמתי פה תמונות של 3 סוגי פרחים, של חלמונית גדולה עם פריחה צהובה, של סטבנית ורודה, ושל יקינטון, שהבצלים שלו, זה תרבותי, לעומת החלמונית והסטבנית שהם פרחי הבר, גם הם מתחילים להתעורר, וזה הזמן שלהם. אז תכף נדבר על כל הזה. אז הנה, ועכשיו אני מתחילה דווקא איך מגדלים שום ובצל בעציץ. סליחה. אז מה שצריך, ואתם תקבלו את זה, גם כתוב אצלכם שתוכלו לעבוד, מה החומרים שצריך.
כמו הפעם שעברה אמרתי שלתפוח אדמה צריך מיכל עמוק יותר, כי אנחנו רוצים הרבה תפוחי אדמה בתוך האדמה, לא למעלה. לעומת זאת, בצל ושום, כל אלה צומחים, מה שחשוב לנו זה מה שלמעלה. העלים והפרחים שיהיו למעלה. לא צריך הרבה עומק. אז יכול להיות בהחלט עציץ לא עמוק במיוחד. בדרך כלל אומרים שהוא צריך להיות בגודל פי 3 מגודל הבצל. שיהיה קצת מקום, אם שמים באמצע, בשליש את הבצל, יש לו עוד שליש אחד למטה שהשורשים יתפתחו, והחלק שעולה כלפי מעלה. אז זה גודל העציץ, לא צריך להיות יותר מדי גדול, או בעדנית שלנו גם אפשר כמובן להשתמש, צריך אדמת עציצים או תערובת שתילה, צריך לבחור אולי 2 בצלים יבשים, אפשר מי שאוהב יותר בצל יבש, סגול, אפשר בצל רגיל, אפשר שלוט, אפשר שום, כל מה שיש לכם מהסוגים האלה אפשר לבחור, ואפילו מצרור של בצל ירוק, שמגיע, שאנחנו קונים יחד, ויש לו גם את השורשים מלמטה, גם בו אפשר להשתמש, אני תכף אסביר. צריך קנקן מים, כף שתילה לא חובה, כי מי שמרגיש נעים לגעת באדמה, אז זה בסדר. וכפפות גם לא חובה, זה תלוי כל אחד איך הוא מרגיש. מי שרוצה להרגיש טוב טוב בקצות האצבעות, אז מעדיף ללכלך את הידיים ואחר כך לרחוץ אותם. ומה ההוראות? ממלאים באדמה את המכל שתילה שבחרתם, עדנית או עציץ, שמים את הבצל או ראש שום או שן אחת אפילו של שום אפשר, לטמון אותו בעומק שצריך להיות מעליו כמו הגודל של הבצל עצמו. זאת אומרת, הוא כאילו בשליש האמצע נמצא. אפשר לעשות ככה שממלאים שליש, מניחים, ואז מכסים אותו. אבל אפשר למלא עד הסוף, ועם האצבע לעשות גומה קטנה שהיא תהיה בעומק של יותר מהבצל, ומכניסים אותו פנימה. אז אפשר לשים בהפרדה כל סוג לחוד, אבל אפשר לשים גם כמה יחד. ואפשר לשים אותם ככה במרווח של בין 5 ל8 סנטימטר בין אחד לשני, ואם זה למאכל, שום או בצל, אפשר לגזור מנהלים ולהשתמש בהם, אבל להשאיר את האורך של 2 האצבעות מפני האדמה, כי משם יהיו הניצנים שיצמח לנו עוד ועוד. ואפשר די הרבה זמן לקטוף כל פעם את העלים ולהשתמש בהם. העלים של השום חריפים יותר מהשן שום. יש בהם עוד תוספת של חומרים שהתעוררו עם האנזימים של הנביטה והצמיחה, אז מי שמוסיף לסלט או לאיזשהו תבשיל אחר עלי שום, לשים לב בהתאם לטעם שאתם אוהבים. אז זה באופן כללי. ומי שרוצה, גם אחרי שכבר העלים כמעט מתייבשים, להשאיר ולראות איך צומח גם גבעול פריחה, גם לבצל וגם לשום. הפרח של הבצל ושל השום הוא מין על גבעול ארוך, פומפון כזה של הרבה פרחים, יחד, צפופים יחד, בדרך כלל הם לבנים או ורודים סגולים, ואפשר לחכות אפילו שהם יתייבשו ולאסוף את הזרעים. הזרעים נראים דומים לזרעים של הקצח, שחורים כאלה, קטנים, ואפשר לזרוע אותם לעונה הבאה או בצד באיזושהי צורה, מי שסקרן לנסות ככה. אז הנה זה ההוראות של איך מגדלים שום או בצל.
אז בעצם גם אפשר גם בקערת מים, אני אדבר על זה אחרי זה. אז רציתי לדבר על מי שעכשיו מתחיל להיות מלך הפריחה, שזה הנרקיס. וגם הנרקיסים הם בעלי בצל. הנרקיסים עכשיו זה זמן נהדר לשתול אותם או לגדל אותם גם בבית, תכף אני אסביר לכם איך. יש לו, הפרח הוא לבן, עלי הכותרת שלו הם לבנים, ויש גביע כמו כתר במרכז צהוב. זה הנרקיס הבר. בנרקיס התרבותי יש גם כאלה שכולו לבן, ויש כאלה שכולו צהוב, צהוב יותר כמעט כתום. יש מגוון, יש כאלה שאפילו גדולים יותר, שאז הנרקיס, הכתר שלו, הוא גדול כל כך שקוראים כמו חצוצרה, קוראים לו נרקיס חצוצרה, זאת אומרת, יש סוגים שונים. אז בעצם הוא ידוע כמלך הביצה, כי בטבעי צמח הרבה מאוד באזורים הביצתיים של הארץ, ובדרום, באזור בין רביבים, שדה בוקר, לירוחם ודימונה, יש בערוצים שבין הסלעים מקומות נמוכים שאליהם המים מגיעים יותר, כי המים הרי תמיד זורמים אל המקומות הנמוכים, שם לקראת ינואר יהיו שפע של פרחי נרקיס, בר יפהפיים, ואפשר לטייל ולראות. בעצם הבצלים האלה, יחד עם עוד חלק מן הצמחים, הם מוגנים לקטיף. למה? מכיוון שאם אנחנו קוטפים, לא יגיע הפרח לגדל פרי עם זרעים, והזרעים של בצל ושל פקעת, לוקח להם שנים להפוך אחר כך שוב לבצל ופקעת, הם צריכים שנים של מאגר מזון כדי לגדול, משנה לשנה הם יותר גדולים, יותר גדולים, לוקח לזרעים להגיע לבצל או לפקעת, זאת אומרת זרעים של נרקיס, זרעים של רקפת, לוקח להם בין 7 ל10 שנים, עד שהם הופכים להיות בצל גדול או פקעת גדולה, שגם מצמיחה פרחים. אז אם אנחנו קוטפים את הפרח, בעצם הפסדנו שני דברים. אחד, לא יהיו זרעים לדור נוסף, והדבר השני, יצרנו פצע שדרכו גם הבצל הזה שיכול לחיות שנים, אולי איזה שהם זיהומים או מזיקים יחדרו דרך הפצע הזה, וגם את הבצל הזה שבינתיים יכול לפרוח עוד עונה ועוד עונה, יכול להיות שאנחנו נפסיד. אז לכן הפרחי הבצל והפקעת הם הראשונים שבגללם חוקקו את החוק הזה שנקרא חוק הגנת הצומח, והוא נחקק ב-1956, שאוסר על קטיף פרחי הבר. הוסיפו להם לרשימה עוד כל מיני צמחים אחרים, שהקטיף האגרסיבי גרם לזה שהם יהיו בסכנת הכחדה. אבל היום זה משהו שכבר כולנו יודעים, זה נראה מובן מאליו. אז זה לגבי החוק להגנת הצומח. אז נרקיסים יש גם אגדה על הנרקיס. אני אספר לכם ככה בקצרה. יופיו של הנרקיס הוא באמת, ויש לו ריח משקר, והייחוד שלו בעצם בתרבויות שונות, סיפרו עליהם הרבה מאוד סיפורים, והמוכר מכולם הוא הדמות היהירה של נרקיסוס, הנרקיסיסט, זה שאוהב את עצמו ומעריץ את עצמו. והוא מהמיתולוגיה היוונית. הוא היה יפה תואר, וכל כך
אהב לראות את עצמו שהוא היה נהג להיות כל הזמן, להגיע לבריכה ולהסתכל על הדמות שלו שמשתקפת במים. וכל כך אהב את עצמו שהוא לא הצליח להתנתק מן המראה הזה, ונשאר להתבונן בעצמו, בבבואה של עצמו, ללא מאכל, ללא משקה, כל כך הרבה זמן עד שבעצם נפח את נשמתו ומת. והאגדה אומרת שבמקום הזה צמח במקומו פרח שנקרא נרקיס. אז הנה, בצד שמתי תמונה שאחד מן הציירים הגדולים שנקרא קרוואג'ו צייר את נרקיסוס מתבונן בדמות שלו שמשתקפת במים. אז לפני שאנחנו נעבור לעוד משהו קטן, אני גם מציעה לכם איזשהו ניסוי לאמיצים. אם מישהו רוצה גם לא רק לגדל, אלא ממש לעשות איזשהו ניסוי, ויש לכם בצלים של נרקיס, שקל מאוד אפשר לבקש להזמין הביתה משלוח של נרקיסים, בדרך כלל חבילה כזאת, יש בין 20 ל-50, זה תלוי איזה מארז תזמינו, זה יכול להגיע עד הבית, זה מגיע בקופסה יפה, מאובררת, זה אפשרי. אז לניסוי הזה אני מציעה לקחת עדנית גדולה, אפילו לא כל כך גדולה, יכולה להיות באורך של 30 סנטימטר על 30 עומק, לא צריך יותר מזה, אדמת הציצים, ו3 בצלי נרקיס. ואז לנסות לטמון את 3 הבצלים קצת אחרת, בעומק של 3 סנטימטר, שכפי שאמרתי, זה בעצם בשליש השני של האדמה. איך לשתול? לעשות רווחים ביניהם, באחד לשתול שהחלק שהשפיץ שממנו יצאו העלים הוא כלפי מעלה, שזאת כאילו השתילה הנכונה. אחד לשתול הפוך, שהחלק של החד הזה של העלים דווקא הפוך כלפי מטה, ואת השלישי לעשות שוכב, כזה מונח שוכב. תכף אני אסביר יותר. כזה שהחוד של הצמיחה והאזור של עוגית הבצל, שממנו יצמחו השורשים, הוא דווקא מאוזן. כדי לראות בעצם מאיזה כיוון, ואז לחסות אדמה, ומעניין לראות איך הם יצמחו. לפי דעתכם, איזה מן הבצלים יצמח לנו ויגיע לפריחה? זה שהשפיץ עם העלים כלפי מעלה, זה שהשפיץ כלפי מטה, או זה ששוכב ככה מאוזן. מה דעתכם? אפשר לפתוח מיקרופון? אני חושבת שזה הראשון, זה עם העלים למעלה. רחל חושבת שזה שאנחנו שתלנו בכיוון הצמיחה, הוא זה שיפרח, וכל השאר מה יקרה להם? אולי הם יצמחו, אבל אולי בזמן יותר ארוך. בזמן יותר ארוך, יכול להיות. מי עוד אומר לפני שאני ככה משלימה? מה עוד חושבים? מי חושב מה יקרה עם עם הבצלים האלה של הנרקיס? יש לעוד מישהו דעה? הם לא יצמחו. שאלה שלא שתלנו נכון בכיוון הצמיחה, אסתר אומרת שהם לא יצמחו. אולי. יש עוד מישהו שרוצה להגיד דעתו? טוב, אז אנחנו... מה? אני חושב שבצל כלפי מעלה. שצריך, אתה אומר שצריך לשים שהחוד הוא כלפי מעלה, כי זה כיוון הצמיחה. נכון, ככה אני חושב לפי דעתי. והאחרים לא יצמחו בכלל, אתה חושב? יצמחו, אבל לא כמו שצריך, יכול להיות שיצמחו יותר מאוחר. אוקיי, אז אם אמרנו שזה ניסוי,
אז בניסוי הזה צריך לחכות בעצם איזה חודשיים בשביל לראות מה קורה. להמשיך לטפל, להשקות כשצריך, לבוא לבדוק את העניינים, למשש עם הידיים לראות מי צמח ומי לא צמח ומה קורה, ומה שאנחנו עשינו בניסוי הזה, אחרי כחודשיים ראינו שכל הבצלים צמחו כלפי מעלה. בהתחלה, כפי שאמרתם, הראשון זה שבכיוון הצמיחה, התעורר ראשון, צמח לגובה, נהדר. אבל עם הזמן, גם האחרים לאט לאט הגיעו לצמיחה, ואפילו עם הזמן כמעט לא ראו את ההבדל ביניהם. רק ההתחלה הייתה יותר איטית. אבל עם הזמן הם כולם היו שווים, פחות או יותר. קשה היה לדעת, אפילו לא כל כך ידענו, מי זה ששתלנו מאוזן, מי זה ששתלנו הפוך, ומי זה ששתלנו ישר. ולמה זה ניסוי מעניין? כדי לדעת בדיוק מי ומי, מה שעשינו זה הפכנו את האדנית, והסתכלנו מה קרה לבצלים האלה בתוך האדמה, שככה אנחנו לא רואים מה קורה שם בפנים. ואז מה שגילינו, שבעצם אולי נקודת ההתחלה הייתה אחרת לכל אחד מהם. מי שנולד עם כפית של זהב, ומיד יכול הרבה מאוד דברים לעשות, קל לו. מי שיש לו קשיים כלכליים, מתחיל יותר לאט, אבל הרבה פעמים אם יש לו מוטיבציה ורצון, יכול לצמוח, להתפתח נהדר. ומי שיש לו איזושהי מגבלה, הרבה פעמים המגבלה מקשה עליו. אבל יש הרבה מאוד מאיתנו שלמרות המגבלה הם מצליחים נהדר. ולכן הסיפור הזה של להסתכל, לראות איך הבצל, הגבעול הזה עשה סלטה ממש, הסתובב מלמטה כלפי מעלה, לא ויתר, עשה סיבוב, הזדקף לכיוון הנכון, והנה הוא מוכן לפריחה כמו כל אחד אחר, כשווה בין שווה. אז הנה אתם רואים שדרך הניסוי הנחמד הזה, ואפשר אחר כך בעדינות להחזיר את הבצלים לאדמה, אם הם עוד לא הגיעו לפריחה, ולתת להם את האפשרות, עכשיו נקודת האמצע היא יותר שווה, לתת להם להגיע לפריחה, וכאילו לממש את כל הפוטנציאל שלהם. אז בקבוצה זה אפשר לנו לשוחח, ואני חושבת שגם לכם, אם אתם עושים את זה בבית, עם הילדים, עם הנכדים, עם האחרים, לדבר על זה שיש לפעמים נקודת פתיחה שונה לאנשים שונים, אבל זה לא אומר שהם לא יצליחו להגשים את מה שהם רוצים. זה רק אומר שבשביל שהם יעשו, הם צריכים יותר מוטיבציה, יותר להאמין בעצמם, להשקיע בהתחלה לפחות הרבה יותר, ואחר כך כבר בתנופה של העשייה הם יוכלו להמשיך הלאה. אז הנה דרך ניסוי של בצלים, אנחנו בהחלט יכולים לדבר על ההעזה שלנו להגיע להצלחות בחיים שלנו, ולא להשתמש רק בתירוץ הזה, טוב, נו, אני לא אצמח, כי שתלו אותי לא טוב, שתלו אותי הפוך, העמידו אותי על הצד, אז אני לא יכול, כמו במגבלות שלנו. אז אם אנחנו בכל זאת רוצים, תפקידו של הבצל להגיע לפריחה, ואולי לגדל את הדור הבא עם הזרעים שלו, תפקידנו להגיע למלוא המיצוי של הדברים שלנו. אז הנה אתם מוזמנים, ומי שיהיה אמיץ לנסות, אנחנו נשמח לשמוע מה הוא מגלה ומה מצליח לו. זה מעניין, זה נותן תקווה. נכון, נכון, נכון. את יודעת, ניצה, אני טוב חשבתי על זה עכשיו, זה כאילו
זה כמו שאישה באה ללדת, יש כאלה, כולם יולדות תינוקות, אבל יש כאלה בקיסרי, ויש לידה כזאת, ויש לידה כזאת, וכולם בסוף מביאים ילד לעולם בריא ושלם, ברוך השם. זה כאילו עלה לי בראש עכשיו. נכון, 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 כן. נכון. זאת אומרת, יש כאלה גם שצריכים תמיכה ועזרה, ויש כאלה שמסתדרים ככה, כן. אז נכון, אז אפשר למצוא הרבה מאוד דוגמאות בחיים של כאלה, ואתם יודעים, יש רץ מרתון שלנו עיוור שהוא אלוף. לא זוכרת כרגע את שמו, אבל את הנה מדברת שושה על חיים. דרור? ומה? שושה חיים והחבר לא. שלי דרור. כן. לא. את מדברת על דרור שלנו, הג'ינטי? לא מדבר, גם הוא, קודם כל בקבוצה באתגרים נמצאים הרבה חבר'ה שהם נהדרים, אבל אני אומרת גם מתחרה ברמה עם האחרים הרואים. רץ, אני חושבת שמגדרה אתיופי. אני יודעת על מי מדברת, לא שכחתי את זוכרת השם את שלה. שמו כרגע. כן, כן, אבל אני יודעת. זה בהחלט, אם מישהו מאתגר את עצמו, יכול להיות גם בחברת השווים, כי אם שמנו ככה את שלושת הבצלים יחד, שמנו אותם יחד עם חברת השווים אפילו. אבל גם אצלנו, בקבוצות שלנו, בקבוצות של אתגרים, במועדון, במסגרות שונות אחרות, בהחלט, בהחלט אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מכובדות מאוד. וגם במסגרות עבודה, יש הרבה מאוד אפשרויות, גם למי שעם מגבלת ראייה, וזאת כמובן דוגמה, כי יש גם כאלה עם מגבלות אחרות, מגבלות ניידות, מגבלות מסוג אחר, מגבלות בריאותיות, ובכל זאת, אם אנחנו מאמינים בעצמנו ולא מתייאשים, ויודעים שלנו צריכה להיות דרך יותר ארוכה, אנחנו יכולים לעמוד בזה, ובהחלט יכולים להצליח. עכשיו, אם אתם רוצים לעשות את הניסוי הזה וחבל לכם על הנרקיסים, אפשר גם עם בצלים רגילים לעשות את הניסוי הזה, זה אותו דבר. אנחנו פעם עשינו את זה עם בצלים של נרקיס, כי חיכינו ששלושתם יפרחו, ואז חקרנו את הדרך שכל אחד עשה, אבל זה לא משנה. אז אני אמשיך בחלק הזה של בעצם קצת להכיר כמה מפרחי הבצל והפקעת שיש לנו בארץ. אז באמת בארץ גדלים לא מעט צמחים בעלי בצל ופקעת, שהם בעצם אמרנו רב-שנתיים, אבל מתעוררים בעונה המתאימה להם. ואנחנו יודעים שהם שנה אחר שנה יחזרו לפרוח. אנחנו בתקופה הזאת, אנחנו עם לב מקובץ, חושבים על הדרום האדום שלנו, עם הכלניות שממלאות את השטחים בעונה המתאימה, ומי יודע מה יקרה השנה. אפילו יש איזה מיזם ארצי של לגדל כלניות בעציצים, ולהביא אותם למשפחות המפונים, ולשמר שאפשר יהיה להחזיר לחצר הבית לאלה שישובו לביתם, או מזכרת מהסביבה הזאת במקומות האחרים שהם יגורו בהם. אז יש מיזם כזה מאוד יפה, ומי שירצה אפשר יהיה לקבל בתרומה בצלים ולנסות להכין כמה וכמה עציצים או עדניות כאלה בשביל להביא. אז הנה, אז יש, מה? אני אומרת, זה יופי, זה יפה. כן. אני אכתוב לכם בקבוצה את הפרטים של המיזם הזה. יכול להיות שזה קצת קשה לבד בלי עזרה, אבל בקבוצה, מי שהם מאוגדים בקבוצה במועדון או בגינות הקהילתיות, כמו אתי, אצלם שם למשל, אז בהחלט יכולים לעשות את זה, ויכול להיות שכבר הרעיון הזה כבר מדובר שם. אז באמת
אז, וגם אותו דבר, גם רקפות, גם אירוסים, גם סחלבים, גם כלניות, גם צבעונים, גם נוריות. יש כל מיני צמחי בצל ופקעת שהם פרחי בר ארץ ישראלים. ושמתי כאן תמונות של כלניות אדומות, של שדה כלניות ביער שוקדה, ונרקיסים, וקרקום ורקפת, שזה בהרי ירושלים שצילמתי. אז ניצה, כן. מה הסגולות של הקום? דיברנו על קורקום. אנחנו נדבר עליו. אם לא נספיק היום, אז בשבוע הבא, כי גם הקורקום, שאפילו לא סתם, הקורקום של הזעפרן, דווקא בעוטף, בקיבוץ או מושב מבקיעים, שם, שגם הוא פונה לצערי, הם מייצרים, מתחרים באיראן, אני אספר לכם על זה, גם על התכונות וגם על המיזם המיוחד, תכף. אבל יופי ששאלת, וכדי שאני לא אשכח, אני אפילו רושמת לי. על הקרקום והקורקום והזעפרן. וגם השום, כי פעם לשום היו נכון, סגולות. נכון. עכשיו, לא יודע מה קורה, כי זה נכון, אז השתנו. קודם כל יש הרבה מאוד תכונות בכולם, אבל היום אנחנו מדברים על איך מגדלים, אם אני אתעכב על זה, אז אני לא אספיק את התמונה הכללית, אבל זאת שאלה נהדרת, כמעט כל אחד מן הצמחים, גם לא דיברתי על זה כמה ערכים יש גם בתפוח אדמה ובבטטה, כשדיברתי אז על למזון. ניסה, וגם דיבר דרום אדום. נכון. אני נמצא בכן ולא, אני רוכב על אופניים ואני אדם לא רואה. אז אנחנו כל שנה הולכים לדרום אדום, ואני ממליץ להיות שם. אני מקווה שזה הכל יפרסם, מאוד מאוד יפה. נכון. מאוד יפה, אנחנו היינו שם בטיול גם עם הקבוצה שלנו של באר שבע, והיו גם חלק עם אתגרים, יצאו כמה וכמה פעמים, גם. אני מקווה באזורים שהטנקים שלנו לא יותר מדי כבשו את השטח, אז גם באופן טבעי הכלניות יפרחו. ושוב, המיזם הזה שלנו יעזור להחזיר לטבע, לשקם אותו. אז גם טבע יכול להשתקם, סביבות יכולות להשתקם, כמו שאנשים, משפחות, ילדים, כולנו, יש אפשרות לשיקום, וזה, גם המפגשים שלנו ככה מדברים קצת על התקווה ועל האופטימיות שאנחנו שואבים מן הטבע, ואנחנו יכולים לעזור לו שזה יקרה. אז כן, אז אני אומרת פרחי, אז הסברתי למה אסור לקטוף את פרחי... הבר. נכון. נכון. אז כשיש חלק בגלל שכבר הסברתי, אז אני לא צריכה לחזור על זה, שמתי פה עוד שתי תמונות מאזור באר שבע, אפילו בפארק רמות על יד שכונת רמות, יש צומחים שם צבעונים אדומים, יפהפיים בעונה, שוב, זה בדרך כלל מרץ-אפריל, ויש גם אירוס, שהוא האירוס השחום, או אירוס הנגב, שצומחים כאן באזור הזה, ואירוס אחד הצמחים שבארץ הוא אנדמי, הוא מתאים לארץ, אין אותו במקומות אחרים אותו דבר. בכל אזור יש בר, יש אירוסים שמתאימים לאדמה ולאזור הגיאוגרפי שלו. אז יש... סליחה, אצלנו בנתניה היה אירוס ארגמן כזה. נכון, נכון. אז בנתניה יש אירוס הארגמן. אירוס הגלבוע. בגלבוע יש אירוס הגלבוע. אירוס אירוס ארם נהריים שהוא בגולן. גם בשדה בוקר. נצרתי, ובשדה בוקר יש את האירוס הנגב. כל זה יש אירוס ירוחם שלפעמים הוא קצת צהבהב. אז אתם רואים, יש בכל מיני אזורים, אירוס שהוא קצת שונה בגודל ובצבע, ויש אזורים בגליל, שיש שם גם את אירוס הדור, לבן שקוראים לו הדור, כאילו יותר מהודר.
אז הנה, אז יש לנו אצלנו גם בטבע אירוסים, ודווקא אחד שנהרג אני חושבת שבמלחמת סיני, טוביה קושניר, היה חובב טבע, או אולי אפילו במלחמת העצמאות, היה חובב טבע, ואסף מהרבה מאוד מקומות אירוסים, ויש גם אירוס שנקרא אירוס טוביה, שעל שמו. ואסף והביא לירושלים, לאזור של הר הצופים, את כל הפקעות של האירוסים, שהוא אסף בודדים מכל מקום, והכין, יש עכשיו שם גן שלם, חלקה, שהיא חלקת האירוסים של טוביה קושניר. לזכרו, מטפחים את זה עד היום, ויש שם, השתדלו ליצור, להביא גם אדמה מתאימה ליד כל אחד מהם, כדי שיתאים להם לצמוח, גם אם זה אזור גיאוגרפי אחר. אז... ניסה, גם אפשר לפגש עם המשתלה, אני חושב. אוקיי, במשתלה... זה סוג של אדמה, נכון. סוג דברים כאלה. נכון, במשתלה אנחנו יכולים לקנות את התרבותיים. צמחי בר לא כל כך מוצאים, גם החוק לא כל כך מרשה לרכוש צמחי בר. יש מקום אחד שנקרא זרעים מציון בכרם מהר"ל, שהם יזמו פרויקט של להציל את פרחי הבר, בעיקר בעלי בצל ופקעת, אבל גם אחרים, בעיקר מאזורים שבני האדם מפנים את האדמה. זה התחיל במבצע של רכבת ישראל וכביש 6, שהיה צריך לפנות שטח בשביל הבנייה, ומה שעשו זה יחד עם החברה להגנת הטבע, עשו איסוף של כל הזרעים והפקעות והבצלים, ומגדלים ומשמרים אותם בכרם מהר"ל, ושם יש להם משתלה של ריבוי. בדרך כלל אחרי שגומרים לשקם את כביש 6 למשל, וצידי הרכבת, מחזירים, שותלים חזרה במקום את הצמחים המתאימים, כך שהאזור לא ייראה פגוע. כמובן שתוך כדי זה שהם מגדלים, אז זה גם קצת מתרבה, יש יותר ממה שצריך לכביש הזה או לאזור ביישוב הזה האחר, אז את השאר בעצם הם כן מוכרים. אפשר גם לשלוח, אני אכניס לכם לקבוצה את הכתובת, את הטלפון שלהם, של זרעים מציון, והכסף הזה בעצם עוזר להם לממן את הפעילות הזאת. עכשיו, מבחינת החוק, לבד מן הטבע אסור. גם באזורים שמודיעים, הרבה פעמים בקבוצות מודיעים שהנה פה בונים שכונה חדשה, יישוב חדש, יש שם הרבה בצלים ופקעות, בואו לקחת. החוק לא מרשה, בדרך כלל מפקחת על זה החברה להגנת הטבע, ועושים מבצע מתנדבים שבאים לאסוף את הכל, מביאים או לשטחים של החברה להגנת הטבע, או לכרם מהר"ל, ממיינים, מסדרים, שומרים עליהם, שותלים אותם לריבוי, ואז מחזירים אותם או קובעים יחד עם החברה להגנת הטבע, לאיזה מקום מתאים להחזיר אותם. ומי שמאוד רוצה, יכול לרכוש, ועכשיו יש מבצעים גם בשביל להחזיר את הדרום אדום וגם מהשאר, יש להם מבצעים יפהפיים זולים יותר, מגיעים עד הבית, אז כך שאפשר יהיה. אז לפני שאנחנו, אני רואה שאנחנו ככה לקראת הסוף של החלק הזה, אז נראה מה כתוב כאן. אז בעצם אני רוצה עוד משהו אחד, לדבר בעצם איך אפשר לגדל חלק מן הצמחים. גם כשאנחנו קונים במשתלה, למשל, לנו הייתי רוצה שאנחנו ננסה
כאלה שיש לנו עוד רווח, לא רק הרווח של הצבע היפה, אנחנו יכולים להפעיל עוד חוש אחד, את חוש הריח שלנו. נכון. למה שלא נגדל את אלה שיש בהם גם ריח? ומי הם אלה שיש בהם ריח? היקינטון, הנרקיס, יש להם ריח. יש גם עוד אחד עם בצל קטן יותר, פרזיה, שיש לה ריח מאוד טוב, ריח קצת כמו יסמין. אז זאת הזדמנות לקחת את הבצלים האלה, כמובן שאפשר לשים על ידם, כי האנשים במשפחה שלנו אחרים יכולים לראות יותר טוב. אז אם אפשר גם לערב יחד באותו מיכל, גם צבעוני, גם יקינטון וגם נרקיס, או לשים צרור של אחד מהם. זאת אומרת, אני אסביר לכם איך, ואת השיקול כל אחד יכול לקחת לעצמו. אז כדי לגדל פרחים של רקפת, או יקינטון, או פרזיה, או כל אחד מהם, צריך קודם כל לבחור בצלים ופקעות בריאים ושלמים. אנחנו יכולים להזמין כאלה, נמשש ונראה שהם שלמים. איך אנחנו מרגישים שהם בריאים? במגע אנחנו מרגישים שהם לא סמרטוטיים. שהם קשים. שהם קשים. זאת אומרת שהבצל או הפקעת שלהם היא בסדר. הוא שמור ועטוף, ובתוכו יש מאגר המזון. אז מה שצריך, יש כאלה שצריכים הכנה מוקדמת. למשל, היקינטון והצבעוני, מכיוון שבמקור הם מארצות יותר קרות, אז כדאי לשים אותם במגירה של הירקות, לא בהקפאה, אלא רק במגירה של הירקות, למשך בערך חודש. ואז הם כאילו מקבלים את מנת הקור שהם צריכים לפני הצמיחה. ואז אפשר יהיה לשתול. אם רוצים לגדל נוריות וכלניות, צריך להשרות לילה במים, לפני השתילה. אז הנה זה פעילות הכנה. הכנה, אם אנחנו רוצים כאלה וכאלה, יש לכל אחד את הדברים, את ההנחיות שלו. ועכשיו, איך שותלים? אפשר למלא הציץ באדמה. שוב, אנחנו יודעים שאלה אנחנו לא צריכים, כמו בתפוח אדמה, את מה שגדל מתחת לפני האדמה. אז בדרך כלל לא צריך משהו יותר עמוק מהציצים רגילים שיש בהם בין מ10 סנטימטר עומק ומעלה. אז זה יכול להיות באדנית או בעציץ, בעומק בערך שהוא להשאיר מעליו אותו גודל של הבצל או של הפקעת כדי לחסות. ומשקים לרוויה. כדאי שיהיו במקום מואר בכל זאת, גם אם זה בתוך הבית, לא באזור חשוך, ולא להגזים בהשקיה. למה? כי בתוך הצמח עצמו, בתוך הפקעת או הבצל, כבר יש הרבה אדמה, יש הרבה מים. עודף מים יכול לגרום לריקבון. לכן צריך לתת מים כמה שהוא צריך. ובדרך כלל כעבור חודש או חודש וחצי עד חודשיים, מובטחת פריחה בהחלט ריחנית ויפה. אפשר גם במקום לגדל באדמה, את הנרקיס ואת היקינטון לגדל רק במים. כמו ששמים כאילו אגרטל על השולחן. נכון, אבל לא אז מה, במים זה נראה לא הגיוני, כי אמרנו לא יותר מדי מים, אם כל הבצל במים, הוא ירקב. מה שעושים, אפשר לבחור איזו צנצנת יפה מזכוכית, או איזשהו כלי אחר, נמוך. למלא בגולות, או חלוקי נחל, או אבנים אחרות, שליש מן הגובה, להניח שכל האבנים או הגולות האלה יהיו מלאי מים, ועליהם מניחים את הבצלים שלנו, ומוסיפים עוד קצת, שהבצל יהיה רטוב
רק בשליש התחתון. עם הזמן, השורשים הם אלה שהם יישלחו בין הגולות או בין האבנים, ולמעלה יצמח גבעול הפרחים, העלים וגבעול הפריחה, ויש לנו כאילו אגרטל פורח, שבחלק התחתון יש מים רק בין החלוקים, וקצת מעבר לזה, לא יותר מזה. והנה, אתם יכולים ככה להכין לכם קערה שלמה כזאת יפה, או אגרטל של יקינטונים, של נרקיסים, של צבעונים, של פרזיות, לשים במקום שבכל זאת מואר. אז בהחלט אפשר להצליח. ואותו דבר אפשר לעשות, לקחת ראש שלם של שום. ומה שיוצא הוא כמו שושנה, כי מכל שן שום, כשהוא יספוג את המים ויתעורר, יצאו לכל כיוון העלים הירוקים. עלים. וזה גם יפה. אז הנה יש לכם עכשיו, אני רואה שאנחנו לקראת הסיום. אני היום לא אאריך מדי, כי יש לי תור במס הכנסה, אם בכל זאת יקבלו אותי. אז אני חושבת שפחות או יותר עברנו את מה שאנחנו רוצים, ואתם מוזמנים, אז הנה יש לכם בהחלט מוזמנים לעשות, להמשיך, אם תרצו בשבוע הבא, שנרחיב עוד קצת על הערכים של בצלים ופקעות, גם למה זה טוב, ולדבר על הקורקום והזעפרן, שזה גם מתאים לנו בעניין הזה, ולדבר על... ניצה, זעפרן זה לא גודל במרוקו? נכון, גם במרוקו גדל, אבל גם אצלנו יש. בישראל זה כל כך יקר. נכון, ואנחנו אז, אם נדבר על הקורקום, הקרקום והזעפרן, בשבוע הבא, וגם על המבצע הזה של זרעים של תקווה, של פרחי בר, אנחנו יכולים לעשות את זה בשבוע הבא. אם זה עוד מוצא שאלה אחרונה ניצה, לגביי, שנדעת לי המון רמזים, כי אני אדם לא רואה. נכון. אז בכל אופן נגיד לך תודה רבה, ויש לך אינטליגנציה מאוד רגשית, בן בצדך. אין כמוה. תודה, תודה. תראו, זה התחום שלי.